נמלים בעבודה. אוספים את הבוץ ואת החול מתוך המערה שלהם, מוציאים את זה החוצה. כל נמלה בתורה. יפה. הנה יצא, חזרה בחזרה. עוד אחת, חזרה. קצת מפחדות, הן רואות אותי על יד הפתח, אז הן זורקות את החול קרוב, ותכף חוזרות פנימה. האמיצות יוצאות רחוק. בדרך פנימה, מודיעות אחת לשנייה, הבאה אחריה, מה המצב בחוץ. מפגש המשושים, זהו העברת ההודעות. יצאה, בדקה, זרקה. יפה, עוד אחת, עוד אחת. חוזרת חזרה, אומרת לה שלום, חוזרת בחזרה לתוך הזה. וואה, זאתי הוציאה, מה היא הוציאה זאתי? בלכלוכים החוצה. איזה פגר מת, זרקה אותו רחוק. זהו, חזרה בחזרה, אמרה לה שלום, חזרה בחזרה. מה היא הוציאה זאתי? הנה עוד אחת. עוד אחת, זהו, וואה. את החול הן משאירות קרוב, את הזבל הן מוציאות רחוק רחוק. הנה, מה שרחוק זה הזבל, מה שקרוב זה חולות. מה זאת היא הביאה? מביאות אוכל.